אני לירן ואני רוצה להסביר לכם על בידורית קריוקי מסוג Q10, בידורית חכמה אשר תתאים לכם לאירוע ביתי, בין אם זה מוזיקה או בין אם זה אירוע קריוקי. הבידורית מגיעה בקוטר של 10 אינץ' והיא מעוצבת במיוחד עבור שימוש לקריוקי ומוזיקה ביחד. אני רוצה להסביר לכם על הפונקציות שהבידורית כוללת. הבידורית כוללת נגן שאתם תוכלו לשים דיסק און קי בצורה פשוטה וכמובן להעביר את השירים. הבידורית כוללת מצב אקולייזר 5 תדרים שאיתם תוכלו בעצם לעצב את הסאונד כפי שאתם רוצים, מרמה של איי טראבל ועד לבאס. מעבר לזה יש לנו כניסת גיטרה וגם מיקרופון אלחוטי 1-2 עם אפקט אקו לקריוקי, אני רוצה להדגים לכם 1-2. אתם תוכלו לכוון את דרגת האפקט ואת העוצמה הרצויה. מעבר לזה יש לכם את מצב הפיורטי, זה מצב בעצם שאנחנו מדברים והמוזיקה יורדת ביחד עם הדיבור שלנו, אני אדגים לכם 1-1. הוא מביך את המוזיקה בצורה אוטומטית, שאני אעצור ואעצור. אוקיי, למרות שאפשר לבטל את המוצר הזה, אם אתם רוצים לשיר ביחד תוכלו לחבר מיקרופון קווי נוסף למוצר. המוצר עובד על סוללה עד 8 שעות ותוכלו לקחת אותו לכל מקום אשר תרצו. בגב המוצר יש לנו אפשרות לחיבור מצבר חיצוני וכניסת RCA שאיתו תוכלו לחבר מחשב, אייפון, אייפד, DVD וכל מכשיר אחר שמוציא סאונד אפילו לממיר הביתי שלכם. המוצר נייד ומגיע עם ידי טרולי וגלגלים מובנים לנוחות הנסיעה. מוצר מומלץ בחום, ואם יש לכם שאלות נוספות תוכלו ליצור איתנו קשר. שיהיה לכם בהצלחה.